מה מצב אנשים? קבלו ורס לשיר של בן אבא רבי קריא את הפחדים. אם הייתי יכול לתת לך את הכל, מהכאב נסגר הלב, הוא לא רוצה למחול על כל מה שעברתי, כל מה שכאבתי, אז הנה קחי לחצי, וקיבוק גדול, ויודע שגם לך יש חבילה, אבל חשוב לי שתדעי שאני כאן, אותך ביקשתי בכל שיר בכל תפילה, עד שאלוהים שמע אותי, הקשיב לי ושלח אותך אליי, גם אם הכל גדול עלייך ועליי, רק תאשרי מבט תביטי לעיניי, תדעי שאלוהים גדול, ננצח את הכל, גם כנגד השדים והרוחות, אז בואי לפחות, ניתן לזה את הזמן, לא נפחד מההשלכות, תקחי את הפחדים, זריקי אותם לים ביחד, אין עוד פחד, את תראי שעוד נמצא את הכוחות, נמצא את הכוחות, נמצא את הכוחות. תראי בסוף כל לילה, חושך נעלם, אחלה בניה, יש עליכם, תנו בתגובה מה אתם חושבים. ואין כמוני עוד יש רק את הוואנאבי. Do you swallow, do you spit? Moses, you don't give a shit, bitch. מי יכול עליי? מי יכול עליי?